אליהו הנביא. אליהו הנביא. שוב אחד מהשירים היפים שזכה במקום להשתתף בפסטיבל הזמר המזרחי בירושלים, והמילים מדברות בעד עצמם. זה ריקוד מעגל שמתחיל בפסיעות פשוטות, צעד בימין הצידה שהיא שמאל בסיכול מאחור שהיא, ואחר כך הצידה קדימה, הצידה אחורה, והקטע השלישי פסיעה הצידה סיכול ובמקום והרמת שמאל, הצידה סיכול במקום ורמת שמאל. והקטע הזה מופיע פעמיים רצוף. הקטע השני שמסיים את החלק הראשון, תח סכל פעמיים לאט ופעמיים מהר, וזה מסתיים פתיחה וסגירה, ובזה נגמר חלק ראשון. חלק שני לתוך המעגל, פסיעה וצרידה, פסיעה צרידה, סיבוב לאחור בשלוש פסיעות, ימין שמאל ימין, מתקדמים אחורה בשמאל, פסיעה צרידה פסיעה צרידה, מסיימים בצד תימני בשמאל. וכל הקטע הזה כלפי חוץ אותו הדבר, פסיעה צרידה סיבוב בשלוש, שמאל צרידה ימין צרידה, נגמר הריקוד. קטע מעבר, ארבע צעדות תימניות בהתקדמות למרכז, 1 2 3 יא, 1 2 3 יא, יא קטה קטי קטה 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 קטה, ומחיאה וארבע נסיגות לאחור, פסיעה וסגירה. זהו קטע מעבר, ועכשיו עם המנגינה. שמי ערבות להם הנעם וסול המסילה, הווה גואלי ועימו התהילה.